זה לפני צביעה של החלל של הקרמיקה. עשיתי כמובן הכנה, מסקן טייפ, ניירות, וכולי, עטפתי את הברזים לפני הצביעה, עבודה יסודית. שימו לב, זה הצבע פה נראה ירוק, מזעזע, מגעיל, כמו של שנות ה-60 וה-40, אני נושא גוונים שונים. ועכשיו מצבע כזה אנחנו נראה שנהפוך את החלל הזה לחלל לבן ומבריק, ונחסוך הרבה מאוד מאוד כסף, כי לא נצטרך פה להרים פה את כל העסק הזה פה, את כל הכחון וצמרת. סך הכל כל הסיפור הזה עניין של 2,000 שקל, יש לנו פה אמבטיה חדשה עם חלל חדש. את האמבטיה כבר צבעתי אתמול, ושימו לב, זה ייראה פחות או יותר ככה, שצבעתי את הקרמיקה במטווח, תראו איזה יופי, זה גם היה קרמיקה נורא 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 זוועתית, אז זה יגיע לממדים כאלה, שימו לב, גם הפוגות נצבעות, שזה נראה אחיד, ומחיר מצחיק, ומחיר שסתם, אנחנו גם משדרגים את הבית לרמה אילאית, וחוסכים המון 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 כסף. ומגיעים לצבע אדיר. אוקיי, זה לפני הצביעה, אנחנו נראה אחרי הצביעה עוד כמה דקות. נשלח לכם את הסרטון הגמור, לא כמה דקות, כמה שעות, אבל בעריכה זה יראה לכם כמה שניות. תודה. זהו, זה אחרי הצביעה של החלל של הקירות באמבטיה. אתם ראיתם לפני כן שהכל היה ירוק, מזעזע, כמו בשנות הקוקוס. עכשיו זה נראה מודרני, צעיר, קליל, חי, מואר, אנרגטי, כמו שצריך, לבן, מבריק, אין יותר טוב מזה. זהו, זה סיימנו את העבודה, ולא רע בכלל, כמו חדש. גם האמבטיה צבועה, גם הקירות צבועים כמובן, במקום ללכת ולשבור ולכנס לאוצרות של אלפי שקלים, אנחנו פה ביום עבודה, קיבלנו חלל, גם במהירות מפתיעה. במקום היום לשפץ דבר כזה יכול לקחת חודשים. אז גם ביום עבודה, כמו קוסם, גם במינימום של כסף, זה גם לא כסף. עניין של 2,000 שקל ונהיה פה חלל מהמם. גם אם זה מינימום של כסף, מינימום של זמן, ואנחנו מקבלים תוצאה של חדש ביום עבודה. יש יותר טוב מזה? לא. אחלה. תודה. ונשתמש.